אתם לומדים? לומדים רגיל? איפה הדליקים לפה? יש לך זה, מדליקים למעלה, יש מדליקים למעלה... מדליקים בבית. זה אחד? לא, זה כן. יש לכם גם ועד כיתה? ארי יושב ראש. אתה מחפש בי לתת את הסופגניות. אני אעשה סופגניות. באמת? היא מביאה מאחווה, מה? לא, אחווה לא עושה תדעי לך סופגניות. שבחנוכה אני אוכל 3 סופגניות ביום. וואי. ראית אתמול את הסופגניות שלו בטלוויזיה? אורגינל 3 ביום? תדע לך שסופגניה, מילקי מקופלת והמבורגר, זה הדברים שאני אוהב. זה שרק לא ביחד. תרשמו לכם. רם, אני מקווה שרק לא ביחד. רשמנו. לא, תסתכלו שנייה, יש לנו כאן הצעות, בסדר? יש לנו הצעה של ספק א' והצעה של ספק ב'. יש לנו כאן עלות ותועלת, בסדר? מה זה עלות?